מציון תצא האהבה, יפה, זכורה, נעימה, כמו שחיכינו לה 2000 שנה בארץ רחוקה. כי מציון תצא ההבנה, שלמה, זכורה, נעימה, כמו ששמענו אותה בפעם הראשונה בארץ רחוקה. מספרת על השקט, על האדם, לוקחת על כל המקומות הטובים שבעולם, לוקחת אותי, אותך ובכלל, כי מאדם יוצא דבר אלוקים, מוכר שלם מבפנים, כמו ששמענו אותו בפעם הראשונה בארץ רחוקה. כי מציון נצא אל העולם, יפים מחוזקים ביחד, כמו שעמדנו שם בפעם הראשונה בארץ רחוקה. ונדע כולנו את הדרך חזרה, נשמח ונבין שכל זה קרה, נהיה ונבוא כיום שביעי. כי מציון תצא האהבה, יפה, זכורה, נעימה, כמו שחיכינו לה 2000 שנה בארץ רחוקה. על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל הנשמה, גודלו וטובו מעלה עולם, דעת ותבונה סובבים הודו. המתגאה על חיות הקודש, ונדר בכבוד על המרכבה, על המרכבה. תביאו 2, תביאו 3, תביאו 4 ילדים, תקבלו שיכונים, כניסה ומטבח ושני חדרים קטנים. תביאו 4, תביאו 5, תביאו 6 ילדים, תקבלו הנאה וכבוד לקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים ושמחה, ילדים וברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו את הרב. ילדים ושמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו את הרב.
תביאו 7, תביאו 8 ילדים. זאת לא בדיחה, הארץ צריכה הרבה צעירים נכבדים. תביאו תריסר ולמה לא חי, תביאו 20 ילדים. אלוהים כבר ייתן, עשה גם כן מה שצריכים ילדים. אלוהים הוא גדול, שלא לסבול שאחד יקבל את הכל. לאחד הוא דוחף כסף, כוח וכן, ולכן הוא נותן ילדים. היכן הם שורשיי, אם תשאליני, אם צעירים אינם היום או עתיקים, עוד ירוקים השורשים, אנא הביני, אך עתיקים המה מאוד, גם מוצקים. גם לא חקרתי בספרים ולא דרשתי, על אם הדרך לא מצאתי כל סימן, ורק דבר אחד קטן פתאום הרגשתי, שהם צומחים היטב, וזהו זה הזמן. שורשים דרכי אבות, שורשים כל השבטים, כל שירי דוד עכשיו הם שורשים. שורשיי בנביאים, שורשיי בירושלים נזהרים. היכן הם שורשיי, אם תשאליני, אם צעירים אינם היום עתיקים, עוד ירוקים השורשים, התאמיני, אך עתיקים המה מאוד, גם מוצקים, והם טבועים היטב באדמותייך, בהר, בעמק, במרחב ובמדבר, והם שותים בצימונם את כל מימייך, והם גם ערוכים היטב אל המחר. שורשים דרכי אבות, שורשים כל השבטים, כל שירי דוד עכשיו הם שורשים. שורשיי משלי שלמה, שורשיי בנביאים,